שלום, תודה רבה להזמנה לאמיר השכל, כל הצוות. שמי עופרה אידל, ירושלמית, בוגרת תיכון נישואי לבנות פלך, מירושלים מהציונות הדתית, בת 45. מנהלת מרכז מחול שלם בירושלים, שעוסק בקידום יצירת מחול ישראלית, ואני יוצרת בתחום הפרפורמנס. הופעתי לא מעט על במות בעולם במסגרות פרטיות, וכחלק מפלטפורמות לקידום יוצרים ישראלים בשליחות משרד החוץ הישראלי. תמיד שמעתי מהשגרירים שתרבות ומחול בראשה הם השגרירים הטובים ביותר, משגרירים את המדינה באופן מיטבי, עושים יחסי ציבור חיוביים יותר מכל תחום אחר ומקדמים דיאלוג עם ארצות שנחשבות אגוז קשה לפיצוח. השיח על ישראל בקונטקסט התרבותי והפוליטי עולה בכל סיור באופן מובהק, וכיוון שאנו הישראלים אוהבים לדבר, השיחה תמיד קולחת. אבל באופן לא ברור, כשזה מגיע לשיח הפנימי והבעת דעה פה בביצה שלנו, הקולות דוממים. אומן שאיננו מביע דעתו הוא בדרן, אמר אביב גפן אחרי רצח יצחק רבין. האומנים הוותיקים לא נהנו להופיע בכיכר מלכי ישראל לימים כיכר רבין, ובשבוע שאחרי הרצח עמדו בתור והתחננו לקבל זמן מסך. אומן שמביע את דעתו על התנהלות כושלת של הממשל, לא צריך להיות או להיקרא אמיץ, הוא אזרח מסור למדינתו. אומן שהדמימו לו את הכל, לקחו ממנו את פת הלחם ואת הרוח החיה, לא אמור לחשוש מתגובות, הוא אמור להוביל דעת קהל. אחרי שבשנים האחרונות התרחש תהליך החלשה משמעותי של משרד החוץ ומחלקת קשרי מדע ותרבות, מה שנקרא היום המחלקה לתרבות דיפלומטית, ויכולת האומנים לממש הזמנות להופיע ברחבי העולם התמעטה, הגיע תור האומנות עצמה. השתקת עולם התרבות לא באה לדומם רק את האומנים יפי הנפש, אלא את עולם הרוח, את החשיבה המופשטת ואת החיות עצמה למאות אלפי שוחרי התרבות הדתיים, המסורתיים ומהאוכלוסייה הכללית. האומנות מאפשרת מחשבה מחוץ לקופסה ומשחררת אותנו ממוסכמות, דבר מסוכן כנראה בימים האלה. הדמיון והאפשרות לחלום ולשאוף למקום טוב יותר הוא הדבר שהעם זקוק לו כעת יותר מתמיד. תרבות הינה חלק מהותי מהמסורת שלנו, אי אפשר להפריד את חיי הרוח מהעם היהודי וישראלי. הדממת התרבות מחודש מרץ ללא תאריך יעד לחזרה לפעילות היא לא פחות מכתם בהיסטוריה שלנו. 350 גופים נתמכים וכ-150 אלף עצמאים ומשפחותיהם ניצבים מול שוקת שבורה. פתרונות לפתיחת האולמות חלקית כבר אושרה בעבר במשרד הבריאות, וסגירה הרמטית של כל אולמות התיאטרון בארץ כולה היא כישלון ניהולי וכלכלי ממדרגה ראשונה וגורמת נזק להנעת המשק ולבריאות האזרחים. אבל על אף הכאב הגדול והנפש השבורה, מצב זה הינו סימפטום של מצב המדינה בו המערכת נגועה בניגוד עניינים, איומים ופייק ניוז ומנהיגות שנגועה בחוסר ניקיון כפיים. בושה! בנקודה הזאת אני רוצה לציין את המחלקות הטובות בעיריות, במנהל תרבות ובמשרד החוץ שעושים ימים כלילות כן לאפשר את מה שניתן, אבל כאמור הדרג המקצועי, הדרג הפוליטי לא מאפשר תקציב מדינה עד היום ואין לו תוכנית להחזרת המשק. בושה. בלימודי אומנות ובמחול בפרט, אחד מהכלים המשמעותיים שמקנים לאומן המתחיל הוא ההיפרדות מדפוסים ישנים כדי להגיע ליצירה אותנטית, מקורית ונטולת מניירות. הניסיון להגיע לאמת פנימית, לא לחכות שפות אומנותיות קיימות ולהמציא את הגלגל, היא מטרה כמעט קדושה בלימודים. להערכתי, קשה וחשובה בהרבה מהקניית טכניקת המחול. תהליך הדיוק והחקירה לאמת הינו תהליך ארוך וכואב. במהלך השנים אומנים משחיזים את גלאי הבולשיט לרמת מאסטריות שקשה להם עצמם לעמוד בקריטריונים שפיתחו. בתקופה זו באשכרים, הפרות הסכמים והמניפולציות הם נר לרגליהם של הפוליטיקאים, הציניות, ההסתה והאיומים
הינה משקה בוקר של אלו שרק אתמול עלתה משכורתם באלפי שקלים על חשבון מיליון המובטלים. אין פלא שגלאי הבולשיט שלנו מתפוצצים. כל אלה יספקו חומרים יצירתיים שטובי התסריטאים לא יוכלו לכתוב, ותהליכי יצירה יבשילו לכדי אומנות שפיצית, מקורית, ישראלית, פורצת גבולות, שתמשיך להיות אור בקצה המנהרה לכל שוחרי התרבות בארץ ובעולם. אנו שרויים באפלה, ובזכותכם רואים את האור בקצה המנהרה. אני מקווה להיפגש איתכם בחושך שבאולם התיאטרון, והאור היחיד שנצטרך לחלום עליו הוא הספוט שדולק על האזרחים ועל האומנים. הלוואי וכולם היו לוקחים אחריות כמו שאתם לוקחים. הלוואי וכולם היו מלאי תקווה כמוכם, והלוואי ותדביקו אותנו בחתירה למדינה ערכית ומוסרית. תודה על ההקשבה.